ישראל. סך הכל יש לנו 9 תחנות, בואו אחריי. בשביל להגיע בין כל תחנה לתחנה, אלו בעצם סימני הדרך שלכם. עכשיו נראה לכם איך מגיעים לתחנה מספר 1, ואז אתם תמשיכו כבר לבד הלאה. אוי, עוד סרט. לפי הסרטים האלה אנחנו יודעים את הכיוון הכללי. אז סך הכל יש לנו 9 תחנות. זה תחנה מספר 1. בשביל לפתור אותה אנחנו צריכים לסרוק את ה-QR קוד ולכתוב את כל התשובות בתזכורת בטלפון, ובסוף להראות לנו את 9 חידות. הכיוון הכללי הוא לכיוון ההוא בעקבות הסרטים. סך הכל 9 תחנות, לכתוב את התשובות בנוטס ולעזור אחד לשני ולהגיע לסוף ולהראות לנו את כל התשובות. בהצלחה!